15 שורות אחרי ההתחלה. אז מה הנושא שלנו? אם ראית זו שהתורה חביבה עליו, פזר, זה הגיוני, אין בזה שום חידוש. הם אוהבים תורה, אוהבים ללמוד תורה, אוהבים לקיים תורה, אז מה הבעיה? תתפזר ותלמד תורה בכל מקום, במצווה. מה החידוש? אומנם יותר נעים לשבת בבית המדרש, אבל משיננתם צריך ללמד. אבל אם ראית דור שאין התורה חביבה עליו, הם לא אוהבים ללמוד תורה, הם לא אוהבים לקיים תורה, יש בעיה. כמו היום, רוב העם לא מקיימים תורה, רוב העם לא לומדים תורה, לא מקיימים תורה, לא מאמינים בתורה. מה נעשה? לצערנו זה התיאור. כנס, תתכנס לבית המדרש ותלמד. למה? מה זה יעזור? אולי להפך, אם התורה לא חביבה, תתפזר עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר, ואז יש סיכוי. לא, כנס. אבל בתורה כתוב ללמד את לעשות לשם הפרו תורתך. עכשיו זה את לעשות לשם, לתקן את המצב, ולכן הפרו תורתך לא ללמד. אבל איך כנס יפתור את הבעיה? בתוך בית המדרש אין בעיה, כולם שומרים תור ומצוות, הבעיה זה בחוץ. אז הוא הסביר שמה שהתורה נופל, מה שאין התורה חביבה, שאנשים לא רוצים לקיים מצוות, ללמוד תורה וכן הלאה, מי שאשם זה תלמידי החכמים. למה? כי הם לא מסבירים את התורה בצורה כזאת שזה יעורר אצל האנשים רצון לשמוע תורה. הם אשמים, הם לא מבינים את הערך הגדול של התורה, כי לא יודעים להסביר. אז תחזור לבית המדרש ותתעמק ותלמד דברים עמוקים, להסביר לדור קושיה. אבל ומה קרה בדור הקודם? זה כן הלך, נכון, אבל הדור השתנה. הדור משתנה בעמקותו, בשכלו, בדרישתו להבין, בהשקפת עולמו. יכול להיות שהסבר שהתקבל על לב הדור בדור הקודם, בדור הזה הוא כבר לא מתאים. התורה היא נצרית, אבל ההסברים משתנים. זה משל שפה. הדור הזה הוא מדבר ספרדית, צריך לדבר בספרדית. הדור הזה מדבר ערבית, צריך לדבר ערבית. הדור הזה מדבר עברית, מה אתה מדבר אליו בערבית? זה אותה תורה, אבל לא אותה שפה. מפני שבדור הקודם היו מבינים מאותם הציורים שנאמרו הדברים המועילים לחיבתה של תורה את התור הפדימי שבהם והיו נמשכים הידם לתורה בבתה. היו ציורים,
הסברות, משלים. הציורים האלה של חכמי ישראל פילסו להם מסילה אלה בדור, וגרמו לדור לחבב את התוך הפנימי שבהם, ומתוך כך מתלהבים, אוהבים, רוצים את התורה. אבל הדור הזה, זה כבר לא מדבר אליו. הדור, למשל, שבגלות, בשביל מה יש גלות? לעונש. אתה סובל. זה מחפר. נכון? נכון? הסבר אמיתי. עכשיו זה דור של גאולה. יגידו תושבי הדרום, מפגיזים אותו עלינו, יגיד צהל, אתם סובלים. עבר על הבנות, יגיד לכם, אתם לגמרי מטורפים. לגמרי, לגמרי. מה, מה זה שער? אבל בלי שפעם, היה רב חרדי שאמר, ואם ימסרו כל יהודה ושומרון לערבים, זה טוב. זה ילמד אותנו ענווה. זה לא הולך. אמנם זה נכון. אם דבר כזה קורה, צריך ללמוד ענווה. נכון, נכון מאוד. אבל בזה, זה מה שצריך לומר לדור הזה. לכן, יש דברים שבנסיבות מסוימות ההסבר נכון, ויש נסיבות צריך הסבר אחר. מה, מחליפים הסבר? אלא מה? שבעים פנים לתורה, אתה לא רואה חומש? רש"י מסביר ככה, רשב"ם ככה, רמב"ן ככה. כל ההסברים נכונים. צריך לדעת איזה הסבר נותנים עכשיו. דור דור ודור שם, דור דור וחכמה. אני לא זוכר מי זה היה, אחד מהחסידים האדמו"רים, רבי נפתלי מרופשיץ. הוא אהב מצד בדיחותא, לספר בדיחות, להצחיק וזה. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא ירא לאדם הראשון דור דור ודור שב. דור שב אני מבין, חשוב לראות חכמים, אבל מה זה דור? אם היו מראים לאדם הראשון איך אני נותן שיעור, היה מתעלף. אז קודם תראה לו את הדור לאדם הראשון, אחר כך יראה אותי, יבין. נו, מה נעשה? והדור הזה לא ישכיל לקחת מאותם הציורים את הכוונה הפנימית. מהציורים וההסברים האלה הוא לא לוקח כוונה פנימית, רצון פנימי, תשוקה פנימית. הוא מבין, אומרים לו זה אסור, זה מותר, תודה רבה. אבל זה לא פועל עליו בפנים, כי לפי מצבו של הדור הוא דרכיו, במה שהוא עסוק, במשימות שלו, בהבנות שלו, אין אותם הציורים והרעיונות השגורים הרגילים, כי החכמים הם זורמים בשגרה, כמו שדיברו אז מדברים היום, שהיה די להם לפתח שערי דעה בדור שלפניו. בדור שלפניו זה פיתח שערי דעה, הבנה עמוקה. הם לא מספיקים לדורו. איך כתוב? שהשם לבך ולב זרעך. איך כתוב? ומה לשם לוקח את לבך ואת לב זרעך. איך השם מלא את הלב? על ידי
תלמידי החכמים מדברים, מסבירים, מלאים את הלב. מה פירוש ליבך ולב זרעך? כשכתוב ליבך, אין הכוונה אתה אישי. ליבך זה כלל ישראל. אז אם ליבך זה לב כלל ישראל, למה זה לב זרעך? גם זרעך זה כלל ישראל. לא, אומר רבינו הרב סיונה. יש מילת הלב שמתאימה לדור הזה, ויש מילת הלב לדור הבא. לא מלאים באותה צורה, לא מסבירים באותה צורה. ואיך אני יכול לדעת? זה שאלה אחרת. אז בשביל זה אתה צריך להכיר את הדור. איפה אפשר להכיר את הדור? לכן הספר עדר עקבי הצון, שזה הדרכה לתלמידי חכמים איך ללמד את הדור. ומה ללמד את הדור? יש בפנים כמה דרכות. הפרק הראשון, הדור, הכר את התלמיד. חמישה פרקים ראשונים, הכר את התלמיד. קודם הדור, אחר כך מה המאפיינים הלימודיים של הדור הזה. העונג בשמחה, הוא אוהב להיות שמח. הפחד, הוא לא מפחד מכלום. מחשבות, הוא אוהב מחשבות שונות, תרבות כללית, ודרישת השם, הוא מחפש את השם. הבנת? לא? פרק אחד על הדור, ארבע פרקים על התורה. עכשיו, הבנת את זה? טוב. עכשיו אני אגיד לך לאור זה מה ללמד את הדור. דת אלוקים, עבודת אלוקים. אבל חמשת הפרקים הראשונים זה לא מה ללמד את הדור. זה אתה ללמוד את הדור. יש לך חמישה פרקים. כמובן, חמשת הפרקים האלה הם פרקים, כל החמישה יחד, הם לא מגיעים לאחד משני הפרקים האחרונים. לא באורך ולא בעומק. באור. יותר קל להבין את הדור מאשר שהדור יבין מה שאנחנו אומרים לו, דברים עמוקים, דעת אלוקים. אז אפשר להכיר את הדור. אז זה מאמר הדור. אחר כך לפני זה היה עוד ספר, עדר היקר. עדר היקר זה אישיות התלמיד החכם. מידות טובות, קדושה וטהרה. בלי זה אין מה לדבר. זה לא הכל, אתה נכנס לסמינר למורים, כי אתה יודע ללמוד ולהבין. לא. קודם אתה צריך להיות איש טהור וקדוש. בלי זה אין מה לדבר. זה עדר היקר. זה שני הספרים היחידים שהרב קוק כתב. כל השאר, גם אין היה כמובן, אבל אין היה זה לא, כי אתה בחוץ לארץ, זה גם לא מסודר נושאים נושאים. זה לפי סדר הגמרא, אבל כל הספרים, אורות, אורות הקודש, זה הרב ציודה סידר, הנזיר. אבל ספר שהוא כתב מראש עד סוף, עדר היקר, בשביל הסוף. שיטתי מסודר. זה הדבר הכי חשוב. באים לארץ, התורה לא חביבה. זה לא סוד. אז מה עושים התורה לא חביבה? א', תלמידי החכמים הם לא חביבים. הם שקרנים, הם גנבים, הם אלימים. נכון? זה קראתי אתמול מכתב שכתב רב גדול, חרדי, הרב דוב לנדאו בתשין ממתת. לפני 30 שנה. הוא אומר, מה זה החרדים? קשים, מתווכחים, לוחמים. לא, צריך עדינות. גם אם נפסיד בכל המאבקים הפוליטיים. צריך עדינות, צריך קדושה. תהרה, זה התורה, ולא, וזה לוחמני, זה מתחרב. לא. אז לכן, א', תלמידי החכמים, הם לא חביבים. אז מה לעשות כדי להיות חביבים? מידות טובות, יראת שמיים, קדושה. ואם לא להיות חביבים, לא צריך.
וגם אם לא להיות רביבי, זה צריך. צריך כי צריך. עד ידי זה, חבי עד ידי זה. מוכנים להקשיב. מה, הוא ילמד אותי. שהוא מתנהג בקומבינות ובטריקים, ובפוליטיקה וזה. אחרי שאני מוכן להקשיב, צריך לדעת מה הוא יגיד. יכול להיות שהרב הזה הוא קדוש והכל, אני הוא חביב, אבל אני לא יודע מה שהוא אומר לי, אני לא יודע, אני לא מדבר אליי. אז זה מאמר עקבי עצום. אם לא תדעי לך, היפה בנשים, את לא יודעת. את לא יודעת מה לומר. צאי לך ועקבי עצום. תלמדי את עצום. קורס עצום. קודם להכיר את עצום. אישיות עצון, פרק ראשון. אחר כך, מה הצון מדבר? איזה סוג דברים הצון מדבר? אישיות עצון, מה הצון מדבר? ארבע פרקים, ככה שני פרקים, עכשיו איך אתה תדבר על הצון. אם כן, פה מדובר מה לדבר. מה שדיברו בדור הקודם, והיה נפלא. לא מדבר אל הדור הזה עכשיו. מה אתה מאשים את האנשים? מה אתה מאשים את עצמך? שאתה לא יודע להסביר. כל מי שיש בו יראת שמיים, אומרים חז"ל, דבריו נשמעים. אין בו יראת שמיים, דבריו לא נשמעים. אז הרב ציודה אמר בישיבה, הרב ציודה לא אכל. אחותו הרבנית ביטיה הייתה שולחת לו אוכל הביתה, לא היה אוכל. צם. אמר לה תלמידי, מה עשיתם לו? הוא צם. שאלו התלמידים, אני ביקשתי שילמדו מרבע לאחת עד אחת ורבע חפץ חיים, לא לומדים. סימן, אם דבריו לא נשמעים, שאין יראת שמיים. אין יראת שמיים. אז אני צם לעשות תשובה. אמרו, אתם יודעים, אז אנחנו נלמד. אז אני עורר יראת שמיים. אבל אחר כך, מה הוא אומר? זה כבר לא מתאים. על כן, החובה להוסיף דעת. מי להוסיף דעת? החכמים. בדברים הגדולים שהם עיקרי תורה. אז זה לא מספיק שאתה לומד בישיבה שלוש שנים. אולי פעם זה היה מספיק. אולי היית לומד בישיבה שנה והיית מורה מעולה. היום אתה צריך ללמוד הרבה הרבה שנים. הרבה. אבל בינתיים חסרים מורים. לא מעניין, תלמד הרבה שנים. אבל היה לי פרנסה טוב. יש לי לקח, אין לו פרנסה, אין לו פרנסה. אם הוא יתחיל לגנוב, אז הוא לא יהיה חביב. לא מדבר על אילוץ. אבל אם לא, צריך ללמוד הרבה, להתעמק הרבה. חובה להוסיף דעת בדברים הגדולים שהם עיקרי התורה. להתכוון לימוד אמונה. הביטוי לימוד אמונה זה ביטוי של הרב ציודה. הרב קוק לא השתמש בביטוי הזה, אלא אמר דברים גדולים שהם עיקרי תורה. לימוד אמונה. לברר הדברים ביותר, בעומק היגיון. להעמיק דברים הגיוניים עמוקים שיוכלו להסביר לדור הזה. או שישכילו משכילי הדור. היחידים. כלומר, הגדולים, המיוחדים, תלמידי חכמים, הם ישכילו, משכילי הדור, את החסר להם. באמונות ודעות, הבעיה זה המורה, זה לא התלמיד. תלמיד לא השם, המורה. יש בדרך כלל ילד שיש לו הפרעת ריכוז וקשב, והיפראקטיביות, ADHD. Attention, disorder, disease, hyperactive.
פעם פרקדן סתם נותק מבקידה. אז הוא מקבל כדור ריטלין, אבל זה פועל 4 שעות. עכשיו יש כבר ריטלין שפועל 8, אבל הבדיחה זה פועל 4 שעות. אז הוא לוקח כדור ריטלין ב-6 בבוקר, וב-10 פעם פרקדן פאפ, המורה אומר להורים, זה בלתי אפשרי. אז הוא אומר, המורים, לילד, תיקח ריטלין ב-10. אני מתבייש, ממול כל הכיתה, אני אקח ריטלין. אמר המורה שרעיון, ב-10, אני אבקש, בבקשה, תלמיד יביא לי כוס קפה, אתה תתנדב. ואני אעשה אותך מתנדב קבוע, וב-10, תלך לחדר מורים, להביא לי קפה. ואת ההזדמנות, תיקח ריטלין, או רעיון טוב. אחרי שבוע, ההורים שואלים את המורה, איך זה? נפלא, נפלא. אומר ההורים לילד, אתה לוקח את הריטלין? לא, אני שם בקפה של המורה. כי המורה הוא הזמני. אז מה אתה מאשים את התלמיד? אתה מאשים את המורה? שהוא לא מצליח. אז הוא צריך להסתם, הוא חסר לו עומק. צריך להיות הדור הזה, צריך יותר עומק, יותר, כן. באיזה שלב צריך ללמוד תורה ובאיזה שלב להכיר את הדור? זה הולך יחד. להכיר את הדור, אנחנו לומדים את זה במאמר הדור. אנחנו לומדים, זה חלק מהלימודים. אנחנו לומדים ספר עקבי הצאן. באיזה שלב, שור א', ב', ג', אני לא יודע, זה לא... זה לא מתמטיקה, לא בהתחלה. זה כמו שאתה רוצה להיות מורה למתמטיקה, אז קודם אתה לומד מתמטיקה, אחר כך אתה עושה השתלמות מורים איך להסביר לכם. אז קודם אתה צריך ללמוד בשבילך, אחר כך אתה צריך ללמוד איך להסביר לכם. לכן קודם האדם צריך לעשות בעצמו תשובה, לכן יש קודם ספר עדר היקר, חכה לצון, אורות התורה, אורות התשובה, וכן הלאה. עכשיו כמובן לסמן בדיוק באיזה גיל, איזה שנה, אי אפשר דברים כאלה לסמן. אז תועיל ההדרכה שבמשך הזמן תתוקן ההנהגתם ויחסם אל התורה, כלומר היחס אל התורה יתוקן אצל הדור, כי החכמים ידעו להסביר בצורה מתאימה, וממילא תשוב גם כן החיבה לתורה מכלל הדור, יתאהבו בתורה. והנה החלק, הנה העניינים שהם גדולי ערך בחלק העיוני שבתורה. הדברים זה אותו דבר, זה חלק עיוני שבתורה, זה לימוד אמונה. יש דברים שהם גדולי ערך, אבל הכל גדול ערך, ודאי הכל, אבל יש מדרגות. ודאי לדעת שהשם אחד ושמו אחד זה יותר חשוב מאשר לדעת שצריך לברך המוציא. החכם גם קבע עיקרי אמונה, וכן הלאה, עוד גדולים כתבו עיקרי אמונה, רבי יוסף אלבור, רבי חזאי חזקס, רבי שמעון סרדורן, ועוד כתבו עיקרי אמונה. אז על זה מדובר, ועל עניינים שהם גדולי ערך בחלק העניין שבתורה לא יהיו לעולם נבזרים לפני כל בני דור. בני הדור הם לא מבינים, הם לא מבינים מה זה אני השם אלוקיך. אני מבינים, השם לא מבינים. זה נושא עמוק, השם אלוקיך. ארץ מצרים מבינים, עשיתי דברים עמוקים מאוד. זה לא פופולרי. הרפור הוא כותב הרבה דברים. לא, אין היה, זה היה מיועד להיות שיעור לבלבטים.
לא יודעים ללמוד גמרא, שיעור אין יעקב. לא יודע, בלבטים של הרב קוק. זה סוג בלבטים זה. אז זה דברים עמוקים. הוא כותב באיגרת אחת, אני לא פופולרי, מה אני יכול לעשות? זה דברים עמוקים. דברים עמוקים, יחידי יחידים עוסקים בזה. יחידי הדור. לא יהיו להם סוגרים, כי אם מכונסים במקומות ידועים לפני השרידים מביני מדע שבדור המשכילים הדבר האמת. אבל בישיבה לומדים עמוק, לא לחוצים, יש זמן, אפשר ללמוד שלוש שורות, שיעור שלם, אפשר ללמוד ספר שנה, שנתיים, שלוש. מה אתה רוצה איתי? שיעור בבית הכנסת, אתה לא יכול ללמד דברים עמוקים. אנשים עייפים, נרדמים בשיעור. מה עשה? אפשר בטענות. הוא גם לא מבין מה אתה אומר. הוא אומר דברים עמוקים, העיניים שלו מפלבלות, הוא לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלך. אבל אמרת קודם להסביר להם דברים עמוקים. ודאי דברים עמוקים, אבל לא עמוקים כמו מה שלומדים בישיבה. זה מקומות בשביל יחידים שלומדים דברים עמוקים. בארץ יש אוניברסיטאות. באוניברסיטה יש תלמידים בינוניים, יש תלמידים גאונים מתבזבזים שם. אז יש ארצות שיש באוניברסיטה מקום קטן, 20 תלמידים, 30 תלמידים. מתקבלים לא על פי בחינות, אלא על פי תחרות. באים לבחינות, לוקחים 20 הראשונים. והם באמת כאלה תוססים ומעמיקים וצומחים מהם אנשי המדע של העתיד. במתמטיקה או בפיזיקה או בפילוסופיה או לא יודע מה, מה שאתה רוצה. בארץ שאלתי הרבה פעמים פרופסורים פה למה לא לעשות כולל מצוינים באוניברסיטה. אבל זה לא דמוקרטי. טוב, מה אני אגיד, זה לא דמוקרטי. גם לימוד גמרא, לפי זה לא דמוקרטי. כי שלא מבינים. ולימוד אחרונים, ודאי זה לא דמוקרטי. אבל מה נעשה? בכלל ישיבה זה לא דמוקרטי. זה לא... לא כולם רוצים ללמוד. אמנם בישיבות, היום מקבלים כל תלמיד. אם הוא רוצה ללמוד מקבל. בין שהוא מוכשר, בין שהוא לא מוכשר. אחרי שנה, שנתיים, שלוש, כולם מוכשרים. זה כמו שבקו הזינוק לרוץ 100 מטר יש עוד. אבל אם זה ריצה הרבה... מתיישרים. אז... בישיבה יושבים בשקט, לומדים, לאן. לא כל אחד יכול להגיע. אז זה מכינה, בסדר. טוב מאוד. אז זה מקומות מכונסים. מקומות ידועים לפני השרידים מבני מדע. מדע? מדע זה לא מדע מתמטיקה, זה מדע. כמו ספר מדע, הרמב״ם. משכילים על דברים האלה. שמתעמקים. ונוסעים, לא לחוצים בזמן, יושבים, לומדים, לאט לאט, עמוק, גם עמוק בגמרא וגם עמוק באמונה, פה לא מדבר על עמוק בגמרא,
עמוק באמונה. לא מגמרא, לא ממהרים, חוקרים, מתעמקים, ראשונים, אחרונים. בסדר. לא מכריחים כולם לבוא. עד כן, בשעה שנה תורה חביבה, אותי, שיש, אגב, אותו לימוד גמרא. התלמידים לא אוהבים ללמוד גמרא. נכון. בתיכון, לא אוהבים ללמוד. כאן ישבתי פה עם מנהלי שיבות תיכוניות. אחד אמר, המקצוע הכי סנו בישיבה התיכונית, אצל 80% מהתלמידים, זה גמרא. זה המקצוע הכי סנו. אמר אחד, לא נכון, רק 50%. וזה נחמה? שרק 50%? מלמד, מה אתה רוצה ממנו? הוא מלמד בכל כוחו ויכולתו. אבל הוא לא יודע ערבי גמרא. הוא לא יודע סברות של ראשונים. הוא לא יודע סברות של אחרונים. אז זה לא מעניין מה שהוא מלמד. מה אפשר לעשות? הוא עמל וטורח להכין את השיעור. והרבה פעמים הוא בעצמו לא מבין. לא להבין גמרא זה לא קשה. אז פעם היה לי רעיון, כל מורה ילמד כל החיים שלו אותם 5 דפים, ואז כל שנה הוא מוסיף, מוסיף, בסוף הוא גאון עולם ב5 דפים, וגם מה זה משנה? יש הרבה הצעות, זה לא אומר שזה מתקבל. אז גם בלימוד גמרא פעם הייתה מדרשיית נועם, והיה שם, זה מדרשייה ציונית, הכל, שבה תיכונית, אבל הרמים היו חרדים. לא אהבו את המדינה ואת הצבא, אבל היו למדנים, למדנים גדולים. השיעורים בגמרא היו מעניינים, אז התלמידים היו נבוכים, אהבו את הרב. כדי ללמד גמרא בצורה מעניינת, מושכת, מעמיקה, אתה בעצמך עשור לדעת הרבה. אבל זה לא הנושא פה, אבל זה אותו עיקרון. פה הוא מדבר על לימוד אמונה. אתה עשור לדעת הרבה מאוד אמונה. אז כן, בשעה שאין התורה חביבה אותי, שיש חיסרון בחלק המדעי, לימוד אמונה, שבתורה, שלא עוברה הכל סורכו. לדור הקודם זה היה מספיק ברור, לדור הזה כבר לא מספיק ברור. אז מה עושים? על כן פעל הדבר, התוצאה מזה שנתרחקו המסוגלים להשכיל מן התורה. המסוגלים להשכיל, תלמידי חכמים, התרחקו. זאת אומרת, אנשים מאוד מאוד מוכשרים התרחקו מהתורה. במקום ללמוד בישיבה, הלך ללמוד באוניברסיטה. כי בישיבה הוא לא מצא דברים עמוקים. פעם לפני שנתיים היה בא לשיעורים בחור חרדי. למד 4 שנים בקודם. אבל הוא אמר, לא לומדים פה אמונה. שנה הבאה אני עוזב, עובר לאוניברסיטה ללמוד פילוסופיה. אני אחת. היה בקודם. מצא דף פרשת השבוע. היה שם אמר ש... שאלת אמר? אמר, שאל שם ילדים, אתם יודעים מי זה בן אדם? כן, זה פה ישיבה. הוא בא לישיבה, היה בא לשיעורים. והתחיל לעבור על ספרים. על שיחות הרב ציודה ועוד ועוד ועוד.
בסוף עבר לרמות. שאלתי אותו, ומה אומרת אשתך? הוא אמר, תלך, תלך. הוא אמר, הורים הוריך? אבא שלי אומר, תלך, אמא שלי, תלך. סם, לא כועסי. אמרתי, ממה תחיה? אשתי עובדת, מרוויחה הרבה כסף. אין בעיה. הוא לא ידע. הוא לא ידע שיש דבר כזה, שיחות הרפסיות. איך הוא יכול לדעת? אז הוא קודם ראה מאמר, חזר בא לפה, הוא יקרא לקרוא, שיחות הרפסיות. הוא אמר, כל העולם שלי יתהפך לגמרי. אחר כך, לאט לאט, לא פתאום. החליט ללכת ללמוד ארמות, בזמן לא ראיתי אותו. וזה משפחה חרדית. אז על מה דיברנו פה? וזה, אז זהו, זהו, האדם הוא מוכשר, הוא לא מוצא, אז הוא הולך לאוניברסיטה ללמוד פילוסופיה. כמובן, שם אין כלום, זה ריק, הפילוסופיה. יבש, אין ספר הכוזרי. וזאת גרמה להתרחקות כלל הדור. המוכשרים נופלים, אז כל הדור נופל. אז לא יעלה על יבך שתתקן את המעוות ברבותך דברים פשוטים. כי אבל אנחנו שאלנו בהתחלה, אם התורה לא חביבה, למה לא לפזר? תפזר עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. הדברים הפשוטים האלה לא פועלים. הם טובים הדברים הפשוטים, לא אמרנו לו שלא. רק הם לא פועלים. מה זה דברים פשוטים? תוכחת מוסר. מטיף מוסר של גערה. אתה עושה עבירה. מחלל שבת מות יומת. זה פועל. ורעיונות המוניות שלוקחות לבב כל אשתם וישר. אדם תם וישר, זה בסדר, אבל זה דברים המוניים. נכון, זה המוני, זה פופולרי, אבל זה אמת, זה תורה. אז זה טוב בשביל להשתם וישר, אבל זה לא הולך לדור הזה. הרב של צפת, הריטב"ז, אמר לרב קוק, על ספר אחד שלו, הוא אומר, הפילוסופי של כבודו, איני מבין כלום. אני רוצה ללמוד ולהאמין בשם כמו סבתא שלי. אמר לו הרב קוק, אין ספק שהסבתא של כבודו הייתה אישה צדיקה וקדושה, אבל ימין כבודו. והדור הזה, זה כבר לא הולך. אז ישתם וישר, גערה, זה בסדר גמור, דברים פשוטים, מעולה, אבל לא לדור הזה. יושבינו, איש אשר רוח בו, שיודע להתהלך עם רוחו של כל אחד ואחד, כי לא זאת איך כתוב אצלכם, מגרעה או מרגעה? מה? מרגעה, כן, אצלי זה עם טעות. לא זאת המרגעה. זאת אומרת, זה לא מרגיע אותנו. מה שדברים פשוטים פועלים על נשמות פשוטות. זה לא מרגיע אותנו, זה לא פותר את הבעיה, זה לא מרפא. וראוי לרפות המחלה. בשורשה. הרמב״ם, מורה נבוכים, איזה הוא חכם, היודע דבר בסיבותיו. יש מחלה. זה לא מספיק לרפות את הסימפטומים של המחלה. זה לרפא את השורש של המחלה. אז יש לו חיידק. זה לחסל את החיידק.
אז גם פה צריך להבין מה הסיבה. לא לרבה את התוצאה. תוצאה שהוא לא שמר טוב תרום מצוות, אז לא, נגיד לו דברי מוסר. אבל הסיבה, כי שורש המחלה שבא עד מידה זו של סילוק חיבת התורה. כשחיבת התורה מסתלקת, הכל נופל. אם יש חיבת התורה, אתה מקיים מצוות, פחות, יותר, בסדר. לא להתייאש. כיוון שיש חיבת התורה, הוא יחזור. אבל אם יש חיבת התורה, זה לא מעניין אותו. לפעמים הוא חש אפילו דחייה. היא מניעת הדעת וחיסרון הבירור. לא יתעמקו מספיק של הידיעות העיקריות, עיקרי האמונה המביאות בהבנתן, הבנתם הברורה לחבב את התורה על הבריאות. ולכן התרופה היא כנס. אז מה יהיה עם האנשים המסכנים בינתיים? אל תלמד, אבל יש מצווה ללמד. מביאים את הפסוק, עת לעשות להשם, יפרו תורתך. זה לא יעזור. תתכנס ותלמד, ואז תוכל להביא ברכה לדור הזה. הסבר. זה גם מה כתוב במאמר הדור. למה הדור מתרחק? כי הדור תובע הבנה. למה הדור תובע הבנה? כי כולם תובעים הבנה. כולם התחילו לחשוב. מה, קודם לא חשבו? לא, לא חשבו. היה אדם עם זקן, מכובד, אומר דברים. קיבלו בחרבת קודש. זה נקרא שם במאמר הדור התנועה המחשבית הכוללת. תנועה, הכוונה מהלך. שניזון מעצמו וצובר עוצמה. תנועה מחשבית, מה תוכן התנועה? שאנשים חושבים כל דבר, חושבים למה, מה רוצים להבין. כוללת, כוללת את כולם, כל האנשים, כל העם. אז יש תנועה מחשבית כוללת בעולם, כלומר במערב, לא מהיום, כבר מאות שנים. התנועה המחשבית הקודמת. אנשים חושבים, רוצים לקבל הסבר. טוב, עד כאן.